2009 הייתה ללא ספק השנה של יוסיין בולט. האיש המהיר בעולם זכה בשלוש מדליות זהב ושבר שני שיאי עולם באליפות העולם באתלטיקה בגרמניה. מדליית זהב ושיא עולם בריצת 200 מטרים ומדליית זהב בתחרות שליחים. אך התוצאה שקבעה באופן סופי שבולט הוא האיש המהיר בעולם הייתה התחרות ל-100 מטרים. בולט זכה במדליית זהב וקבע תוצאה בלתי נשכחת, 9.58 שניות. שיא עולם מדהים. נרצה להבין טוב יותר את ההיסק של יוסיין בולט, לנתח ולהסיק באופן כמותי על הריצה. בטבלה שלפניכם מיקומו בזמנים שונים לאורך הריצה. נסתכל על הנתונים בעין בוחנת וננסה להסיק מסקנות. מהירות היא כמות המטרים שהגוף עובר בשנייה אחת. לאורך הריצה יוסיין עבר 100 מטרים ב-9.58 שניות. זה אומר שמספר המטרים שהוא עבר בשנייה אחת הם 10.43 מטר. מרשים, ללא ספק. אך האם הוא בדיוק נע 10.43 מטרים לאורך כל הריצה? כנראה שלא. נצפה מאצן בריצה קצרה שהמהירות שלו תתגבר בהתחלה עד שהיא תגיע לשיא ולאחר מכן המהירות תדעך מעט. את הניתוח המלא של התנועה תעשו בעצמכם. מיד ניפרד ותגלו שמהירות ממוצעת ומהירות רגעית הם מושגים שמוכרים לכם ונמצאים אצלכם בראש גם אם לא ממש ידעתם שהם שם.